שמי דבורה ברגר. נולדתי בפולין, בעיר לודז'. גרו בה כ-300,000 יהודים. למשפחה שלי קראו, לפני הנישואים שלי, כמובן אלטמן, היינו הורים ו3 בנות. אני הקטנה בבית. קראו לי דורקה. לאבא קראו ישעיהו שלמה, ולאמא קראו סלה. אחיות שאחת טובה, אחת חנה, ואני. אני באה ממשפחה מאוד מאוד חמה, מאוד מאוד מחוברת אחד עם שני. המשפחה היה מסודרת טוב, הרבה מאוד היו באים אלינו, כל שבת הלכנו לבקר את סבא, הוא כבר היה לבד. איזה ילדה הייתי? מאוד לא עצמאית, כי הייתי הקטנה. די ממושמעת, מאוד אהבתי ללמוד ולקרוא, היה לי מאוד מאוד חשוב להצליח. אנחנו למדנו בבית יעקב, 3 בנות. אני הייתי בכיתה ג' שפרצה המלחמה, ובדיוק הייתי צריכה לעלות לכיתה ד', בשמחה גדולה. ואהבתי מאוד בית הספר. היו לי חברות, והיינו משחקות יחד, והיה לנו משחקים רגילים, בית מאוד שמח. שהרבה מאוד אורחים היו באים, והרבה אנשים שהיו זקוקים לכל מיני דברים היו באים לאמא, זה היה דבר קבוע אצלנו. אבא היה עסוק בעסק, חנות מאוד גדולה, חנות לבדים. כל מיני בדים שנוצרו בפולין ומחוץ לארץ, עסק גדול מאוד. אבא הרבה לא ראינו, אותה היה בעסק תמיד, אבל כשהיה בבית לא עזבנו אותו לרגע, בשבת בעיקר. הוא היה מרשה לנו הכל. ואמא הייתה איתנו, לא כל הזמן, אבל היא תמיד בצהריים כשבאנו בית הספר, אבל היא עשתה את הכל. יום שישי, הכל מצוחצח, כבר בחדר, המפות היו מאוד מבריקות, מכיוון שלא היו אז ניילונים בכלל. אז זה היה מאומלן, פמוטי כסף, כוסות קריסטל מוצאות. והבית ממש, שבת המלכה, הכל מבריק, והילדים, אנחנו, לבושות ורחוצות. אבא היה הולך בית הכנסת, אנחנו לא. בדלת היה אומר כבר, יש לנו כבר שבת אורח מאוד מכובד, ואמא כבר עומדת מחכה, ומי אתם חושבים היה האורח? זה היה אחד מעניי שבעניי העיר, אדם שפושט יד לנדבות, לבוש בבלועים, נעליים עם בוץ. ואמי מקבלת את האיש באור פנים, האורח הכי חשוב. קראו לזה אורח, אורח ביידיש. זה אורח לשבת. וכשהולך הביתה, כבר מוכנה חבילה, עם בגדים אחרים, ועם אוכל לשבת, כי באמת אין לו. ואני גם נוכחתי לדעת משהו. החינוך לערכים עובר. כשאני עכשיו רואה אצל הבן שלי, שתמיד מזמינים מישהו, וזה מאוד מאוד משמח אותי. כי הם גם רואים את זה כנראה גם אצלנו. אמרו שפרצה המלחמה. זה פחד היום, אני לא יכולה להגיד ששמעתי הרבה. שמעתי שמדברים על זה, כי זה כבר התחיל בגרמניה, מאוד פחדנו. אבל תמיד אומרים, זה לא יגיע לפה. התחילו הגזירות, והגזירות היו רק ליהודים. מהדברים הראשונים היה, קודם כל מה שיש בבית, אמצעי תקשורת, היה צריך להביא למקום ריכוז. לנו היה רדיו חדש, והיה נורא חבל, אבל אמא ואבא אמרו, לא מסתכלים בשביל רדיו. כל דברי הכסף, כל מה שבבנקים נסגר. אחת הגזירות הייתה תכף בהתחלה. היהודים חייבים ללבוש לפני הטלאי הצהוב, סרט צהוב. הפולנים לבן והגרמנים, אדוני הארץ, כלום. אבל אדם מבוגר שנראה כמו יהודי, ללכת ברחוב, אבל כל בריון רואה מרחוק סרט צהוב, הכל מותר. והם ניצלו את זה כמה שאפשר. אם במילים, אם במכות, אסור לנו לנסוע ברכבת, כל הפארקים, כל מקום ציבורי למעשה. ולפעמים היה כתוב, הכניסה לכלבים וליהודים אסורה. התחילו לקחת את העסקים. הגרמנים המקומיים, הם היו חברים, הכירו את הבתים, הכירו את העסקים. אז אם שחשקה נפשו באיזה עסק, אז פשוט לקחו 2-3 חיילים, תוך 3 דקות צריך לעזוב את הדירה. כל העסקים לקחו. את הבית חרושת, יהודי בן 75, הקים במו ידיו את העסק גדול, פיתח. הוא פרנס את כל המשפחה, היו לו 9 ילדים. נותנים לו פתק לבן קטן, עם קשקוש, שזה הלך לחיזוק המלחמה, מין משפט כזה. הם חטפו אנשים ברחובות, בעיקר יהודים
עם חזות דתית. או לעבודות יזומות, להעביר ערימות של אבנים ממקום למקום, ללא כל צורך. להשפיל, לבזות. עד שיום אחד הייתי בבית ספר, אני מגיעה הביתה, דודה שלי מגיעה עם חבילות, ואני אומרת לאמא שלי, יש לי הרבה שיעורים היום. אז אמא אומרת לי, את לא צריכה לעשות להם שיעורים, את לא חוזרת לבית ספר. סגרו את כל בתי ספר של היהודים. אני הרגשתי כמו שנותנים מישהו מכה בראש. התחילו להרוס, התחילו לדבר, התחילו להתייעץ. אנשים לא כל כך מיהרו. איך נעזוב בית מסודר, דירות גדולות שגרים כבר דורות עוברים אותה דירה. הגרמנים לא פנו לכל אחד, לא אמרו כלום. אבל נכנסו לבניין אחד גדול כזה, הוציאו 200 גברים. הם יהיו אותם ליד הקיר. פשוט ירו בכם אחד אחד. והודיעו, מי שלא עובר עד תאריך זה וזה, זה יהיה גורלו. באותו רגע לא מחכים. רק לברוח. אז איך מעבירים תכולה של בית? שמיכות, כלים, בגדים, ארץ קרה. כמה דברים יש לנו בבית, ואנחנו צריכים את הכל, כמעט הכל. כי ידענו דבר אחד, ברגע שנעזוב את הבית, לעולם לא נראה את זה. בגטו גרנו ביחד עם הסבא שלי, 5 נפשות, וסבא זה 6 איש, בחדר אחד, אין שירותים, אין בחצר, אין מים זורמים, אין ברירה, מתחילים להסתדר שם. כעבור שבועיים, הגטו נסגר. ומאותו זמן, אני חיה אחרי גדר תיל. ההורים ישנו, 2 המיטות שלהם הבאנו, מלפנים הייתה מיטה לאחיות שלי, מיטה גדולה, ישנו יחד. הייתה לנו ספה לא גדולה שהבאנו, זה היה מקום של הסבא ליד החלון, שיהיה לו קצת אוויר יותר. זה הכל מה שלנו בבית. את במקום סגור. אנחנו הבאנו קצת אוכל איתנו. אבל כשאת מתחילה להשתמש בזה, ולא קונה חדש, ונותנים גם למשפחה, זה לא קנה וזה לא הבין, מבקשים, אמא שלי, באמת איך אפשר לא לתת. לא נפתחה שום חנות. אני מדברת על החנויות כמו מכולת ללחם, שכל יום כמעט אנשים נזקקים להיכנס, משהו חסר בבית. הבעיה העיקרית מתחילה להיות מזון. ילדה שאני לא אומרת לאמא אני רעיבה, כי אני יודעת שאני אכאיב לה נורא. יהיו מקומות קואופרטיביים כאלה, מקומות שאנחנו נכניס את המזון, תהיה לו חלוקה לפי כרטיס. אני זוכרת את הכרטיס, זה היה כרטיס עם קוביות קטנטנות. קובייה ללחם וקובייה למנה שבועית. הלחם קיבלנו ליומיים, 5 איש, זה לחם אחד עגול, טעם היום, אבל זה הפך להיות לטעם הטוב ביותר שקיים. כל הערגה הייתה לחתיכת לחם. והמנות השבועיות, 100 גרם שועית, 100 גרם גזר, זה כף סוכר, קצת שמן, גם כן איזה 30 גרם. כמובן מתחיל הרעב. ברומקובסקי אהב מאוד ילדים, אז דאג שאנחנו נקבל גם מרק. וזה היה כל כך חשוב לקבל את מנת המרק, שזה מים דלוחים, עם קצת כמה קוביות תפוחי אדמה. לא פעם אכלתי חלק מהמרק, הלכתי הביתה להביא את זה, כי הם לא קיבלו מרק נוסף. ואמא כעסה, מה שאת צריכה לאכול את זה, את צריכה לגדול, ושלא אעשה את זה יותר. אבל אני לא שמעתי בקולה תמיד. אם עמדתי בזה, כי הייתי מאוד רעבה, הרעב השפיע עליי מאוד. קודם כל זה כאב פיזי. ממש מעל הבטן, כמו חורן נפתח. ואי אפשר למלא את זה. את אוכלת והוא לא מתמלא. את תמיד חושבת על זה. בלילה לא יכול להירדם בגלל הרעב. זה לא נותן לך להירדם. אמי, במקום לאכול את המנת הלחם שלה, הייתה עושה מזה קוביות קטנות, מייבשת, ואמא עברה בינינו, ודחפה לנו לפה את הקוביות. ידעתי שאני לא צריכה לקחת את זה, שהיא צריכה לאכול את זה. אני את המנה שלי אכלתי היום. והיא אמרה לי לא לבלוע את זה, למצוץ, זה ייקח יותר זמן, תרדמי ככה. שלא חלמתי
לא על איזה פרוסת עוגה, או על שוקולד. חלמתי על פרוסת לחם. הרדיפה אחרי המנות לקבל. היו תורים ארוכים. ואם אני מדברת על חורף פולני, עם 15 מעלות מתחת לאפס, לעמוד בחוץ שעות אחרי יום עבודה. לא נתנו לי אמא לעמוד בתור. החיות עושות את זה. הן כל כך השתנו. הם לקחו לעצמן את כל התפקידים הקשים. לאמא לא נתנו לעשות את זה. יחד עם אבא הם עשו את כל התפקידים. והם עשו כל המאמץ שנוכל להתקיים. לא עבדתי כל מה שהיה בית ספר. אבא שלי עבד בכל מיני תפקידים. הוא היה איש מסחר ידוע בעיר, ניהל כל מיני מפעלים. האמא עבדה במפעל של קש. הם היו מהכפרים מביאים קש, והיו מייצרים מזה מזרונים, וגם נעליים לחיילים. והאחיות שלי עבדו במפעל מאוד חשוב. תראו לכם, מלחמה פה בוערת, והמפעל, אחד החשובים היה המפעל לצעצועים. כי זה הכניס להם לאותו גרמני שניהל המון כסף, והם לא יכלו להחסיר יום. ואני הלכתי לבית ספר, וחוזרים כולם מאוד עייפים. החמימות של המשפחה היה לנו, וזה מאוד חיזק אותנו. עשינו את הקבלת שבת, מפה לבנה, אמא הדליקה נרות כל תקופת הגטו, אבא עשה קידוש. אני לא זוכרת על מה, הרי כמובן שלא יין ולא שתי חלות. מה שהיה לאמא שלי במשך שבוע מהמנות, הדבר קצת היותר טוב, יותר מזביע, שמרה לשבת. לתת את ההרגשה, שנרגיש שאנחנו משהו שונה, לא השגרה הזאת האיומה. ולפעמים היה רק מים חמים בצלחות, אבל הרגשנו שיש חג של שבת. כמה שיכולנו שמרנו על המנהגים שלנו, וכמובן אבא התפלל כל יום, לא הלך לבית כנסת. היה אסור להיפגש יותר, 10 איש אסור היה להיפגש יחד, כי הם ידעו ש9 איש זה לא מספיק למניין. בכלל שמרו על תרבות שתהיה בי. למרות המצב, היו הצגות, היו קונצרטים. זאת אומרת, הקונצרטים היה צריך לשלם. זה רק למבוגרים היו. קונצרטים אמיתיים. אנשים הלכו, חסכו את מעט הכסף ששולמו לכם בעבודה, וקנו כרטיס לקונצרט. שמרנו על צלם אנוש. גם קראנו הרבה, כולם קראו ספרים. היו ספריות הרבה מאוד. הייתי יום מחליפה ספרים. היה לי גם מקום קבוע, על הספה של סבא היה גף. ישבתי על הגף של הספה, ושם קראתי. ובכיתי בגלל הספר. אחותי עברה, ורואה שאני בוכה. והיא אומרת, היא בוכה, היא מתנהגת, כאילו המלחמה עוברת לידה. ואז אבא ניגש, ואמר לה, כן, אני רוצה שהיא תרגיש כאילו המלחמה עוברת על ידה. היא כל כך קטנה, שהיא תסחוב, לא תסחוב את זה כל החיים. הגטו התנהל כמו עיר בתוך עיר. היה מחלקות לכל בעיה שיש בעיר. היה מחלקת דיור, מחלקת חשמל, מחלקת בריאות, היה מחלקת סעד. בשביל באמת ילדים יתומים, בשביל נשארו בלי סוף. אנשים, לאט לאט המצב נהיה גרוע יותר. אנשים מתו ברחובות, אנשים מתו מרעב, המונים. כי התחילו המחלות הקשות. זה זינטריה, טיפוס, זה מחלות מעיים שבא מרעב. בשנת 42 הייתה שפרה, גירוש מהגטו. בתחילה גירשו 20,000 ילדים, וזה הגירוש איום ונורא. הם נשלחו לחלמנו, וזה לא הסתפקו בזה. לילה אחד נכנסו עם משאיות, לקחו את כל החולים מבתי חולים. וגם זה לא סיפק אותם. לכל בית יגיע בן אדם, קצין גרמני, והוא יחליט מי נשאר, מי יוצא. מאותו זמן גם סגרו את בתי ספר. מה זה בתי ספר? מה זה ילדים הולכים ללמוד? אם הם יכולים לעבוד, אם לא, הם לא נחוצים פה. בבוקר מוקדם הודיעו ברמקולים, כל השכנים לרדת, כולם יורדים ויורים במי שנשאר. שורה, משפחות משפחות. הוא נכנס לחצר, קצין גרמני, היו לו בגדים כהים. ביד אחת יש לו אקדח שלוף, ביד השנייה יש לו שוט. ודאי ראיתם פעם במרוצי סוסים, יש שוטים כאלה. וזה עושה מין שריקה מקפיאת דם. וכל הזמן אומר 2 מילים. רחץ, לינקס, רחץ, לינקס. רחץ פירושו ימינה,
לינקס פירושו שמאלה. לוקחים את האיש, מובילים אותו ימינה, על יד הקיר שמה, אומרים שמאלה, שמאלה. אני עומדת, מפוחדת עד מוות. עם המשפחה שלי. סבי כבר לא היה בחיים, הוא נפטר קודם. רק תראו לכם שאימא שלי, בת אומרת על אבא, ברוך השם שאבא נפטר ונקבר כמו יהודי בבית הקברות. נו, מה חיכה לו? הוא לא היה עובר את השפלה. אני רק רואה, מסתכלת, אני רואה שהוא מחלק את המשפחות, כאילו שמישהו לוקח סכין וחותך. חלק פה, חלק פה. היה לי ברור שהילדים והמבוגרים מאוד, כולם בצד שמאל. אבל זה עדיין לא אומר לי כלום. לא ידענו את המילה סלקציה, לא ידענו מה זה, מה מחלקים. טוב, זה מגיע אלינו. הראשונה הייתה אחותי הגדולה. היא הולכת ימינה. השנייה, אמא שלי, אישה כזו עדינה, מלאת חסד, כל כך טובת לב. זו אמא שלי, והוא מעיף עליה השוט, ואומר, שמאלה, שאני כבר לא מסוגלת לחשוב אפילו. ועכשיו ואני כבר מחכה לשוט הזה, אבל הוא מוריד את השוט. והחיה הזאת, שבעיניי הוא היה כמו חיית טרף, רחס לינקס, מוריד את השוט, ומדבר בלשון בני אדם, ושואל אותי, לאן את רוצה ללכת? אני בכלל לא יכולה לדבר, ואני לא יודעת, לא מבינה, אני רואה את אחותי עושה לי ככה, שזה היה הגיוני. אבל אני ראיתי כמו מסתכלת את אמא, פה אמא שלי, מה אני אלך לפה? בכוחות אחרונים אני אומרת, אני רוצה לאמא. ושואל אותי, איפה אמא שלך? ואני מראה לו ביד שפה האמא שלי. הוא עוד חושב, רגע, זה הכל שניות. הוא אומר, טוב, אז תלכי לאמא שלך. הוא ידע לאן שולח אותי, אני לא ידעתי. כולנו בצד שמאל, חוץ מאחותי הגדולה. אלה שבצד ימין, חזרים הביתה, הייתה כניסה מהחצר לבית. אלה שבצד שמאל, יוצאים מהחוצה מהחצר. בחוץ, עגלות עץ הכי פשוטות. מושיבים אותנו סביב, שהרבה אנשים יעלו על עגלה. אין סוס לעגלה, אין סוסים. עד שאנחנו מגיעים לאיזה בניין, נפתח שער ענק, ברזל עם מנעולים, ופתאום אין כבר שוטרים יהודים בכלל. רק חיילים גרמניים, עם עלות. עם מכות מורידים אותנו מהעגלות האלה ודוחפים פנימה לתוך חצר ענקית. אנשים לא יודעים מאיפה הם נמצאים, אני חושבת שאף אחד לא ידע. זעקות אימה, ילדים מחפשים הורים, הורים מחפשים ילדים, לא לתאר את זה, גיהנום. ומתחיל להיות יותר חשוך, ואנחנו יודעים שהשער סגור, איך נצא? אנחנו שומעים קול קורא לנו בשמנו. זה כמו מהשמיים, זה היה אח של אמא שלי, דוד שלי. הוא ניהל אחד המפעלים בגטו. בתור כזה של מנהל מפעלים, הם לבשו בגדים של שוטרים. אז מרחוק רואה הגרמנים שזה שוטר. והוא אומר, מצאתי דרך לצאת. הדרך שהוא מצא לצאת, היה איזה שער ברזל, צר מאוד, זה לא היה נעול. ואנחנו הולכים לקראת אותו מקום שהוא אמר, הוא זכר, וליד המקום הזה, הוא אומר, הנה, יש מבנה עגול, מבנה של חדר אחד, אין כלום דבר על זה. 2-3 מדרגות עולים, במבנה הזה, קודם הוא דחף את ההורים החוצה, שהם לא יעשו לו בעיות. ממש דחף אותם. נכנס איתי, הדלת הייתה נעולה, הוא פתח אותה, ברזל של פעם גדול, שעשה רעש גדול, מכניס אותי, כמעט לא רואים כבר מה קורה. אומר, שבי פה על יד הקיר, על יד הדלת. כשהדלת נפתחת, לא רואים אותך. לא להתרומם, יש זכוכיות. לא לדבר, לא לצעוק, כי יכול להיות שמישהו שומע שמירה. אני מבטיח לך, אל תפחדי, הוא אומר לי. באמת, אל תפחדי. אני אבוא לקחת אותך כשיהיה חושך מוחלט. בלי לדבר, בלי לשאול, יוצא ונועל את המפתח. אני נשארת שמה. התעלפתי ולא זוכרת שום דבר, עד שהתעוררתי כששמעתי את המפתח נפתח, הוא נכנס, עצבני כמו... אני שומעת איזשהו עצבני, קומי מהר, אפשר לברוח, אין גרמנים עכשיו. אני מנסה לקום, לא יכולה. הרגליים שלי הפכו עצים, לא יכולה. והוא לא ראה אותי בכלל, חושך, אבל הוא זכר איפה אמר לי לשבת. מושך אותי החוצה, ודרך שדות בלילה,
הוא עוד אומר לי, אם נראה מישהו, דמות, בחושך רואים הדמות, את רצה, אני צועק עליך לעצור, את לא עוצרת, את רצה ככה בזיגזג, אז לא יכולים לפגוע. לא, ברוך השם שלא נתקלנו באף אחד. הגענו הביתה, התחלנו לעלות במדרגות. המדרגות עץ, שאף אחד לא הולך עכשיו, וזה נותן הט. והמדרגות לא נגמרו לי, כל כך, אני כבר רוצה להיות בבית וזה לא נגמר. אנשים שמעו שהולכים באמצע הלילה, משפחות שבורות, פתחו קצת את הדלת וראו אותי, סגרו מאחר, היו בטוחים שרואים לי איזה רוח רפאים. הם ידעו שלקחו אותי. איך יכול להיות שחזרתי? באתי הביתה, ראיתי שאבא שלי פורץ בבכי, ממש בוכה. אף פעם לא ראיתי את אבא שלי בוכה. האמא מחבקת את הדוד, והוא אומר, אני חייב לברוח. אני לא יודע, אני צריך לבדוק מה עם כל המשפחה. והוא ברח. ישבנו כל הלילה, סיפרתי, והם סיפרו לי. כך נגמרה אצל משפרה. זה גזר דין מוות. היינו צריכים למצוא עבודה. התקבלתי לעבודה. ליד המפעלים היו ככה מחלקות, קראו לזה שקוקה. שקוקה בפולנית זה בית ספר קטן. אנחנו לומדים את המקצוע. ושם עבדתי כל מיני עבודות. מפות סרוגות עשינו. לשבת 10 שעות בקור של 15 מעלות עם כפפות חצי חתוכות, זה לא קל. אחר כך היינו צריכים לרקום את האותות של הגרמנים. הרקמה הזאת זה מחוטי כסף, וזו עבודה קשה מאוד, כי זה חותך את האצבעות. ולמדנו תפירה, תופרת טובה לא יצאה ממני. ולמדנו גם לימודים, למדנו הרבה גרמנית היינו צריכים ללמוד, והרבה עברית למדנו. זה היה מין מחנה עבודה. היה כפור גדול בשנת 43, סוף סוף הגיע פחם. אני זוכרת את אחותי, בחורה יפהפייה, סוחבת שק של פחם על הגב. והיא מגיעה הביתה, אבל אמא יודעת דבר אחד, שכבר מזמן לא הייתה חלוקה של גפרורים. כשפרצה המלחמה, פתאום אמא יוצאת קצת מהבית, ואנחנו לא ידענו מה היא עושה. היא לקחה קופסה אחת גפרורים, דפקה בכל דלת, וחילקה לי כל אחד כמה גפרורים. קופסאות כולם שמרו, גם קופסה ריקה של גפרור היה לה ערך. היא לא סיפרה לנו, כי חששה שלא ניתן לה. זו הייתה אמא שלי. בשנת 44, שהמצב הגטו היה רע מאוד, מיואש מבחינת רעב, הגרמנים הפסידו בחזית, הודיעו שהגטו יחוסל. אין לנו ברירה, ואנחנו הולכים לרכבת. אנחנו והדוד, 17 איש מהמשפחה שלנו, לא ביחד, הגיעו לאותה רכבת, ורק אנחנו ועוד דוד אחד נשארנו. לא חשבנו שלא נעבור את זה. הרבה מאוד האמונה. אין לי ספק שאדם מאמין יותר קל. יש לו במה להיאחז. אנחנו כבר ידענו שהמקום שלנו היחיד בעולם זה ארץ ישראל. ושלכאן אנחנו צריכים להגיע. היה לי דוד בארץ, רחוב בן יהודה, 165. אני זוכרת עד עכשיו את הכתובת. הגרמנים לקחו לי את הכל. עד לשער ראשי האחרונה, אבל מה שקיבלתי בבית, את זה הם לא יכלו לקחת לי. עם זה אני המשכתי. וזה נתן לי הכוח.